בוא, לא נשלה את הציבור. אין בעיה, ניקח גם את זה וגם את זה וגם את זה. נו, ומי יעשה איתכם שלום? רמת הגולן לא על הפרק כרגע, למה אתם חושבים? הצליחו להרגיז אותך. מה זה 3 מיליון פליטים? איפה? למה הם יבואו מירדן לפה? איזה מין המצאות? איזה מין המצאות? איזה מין המצאות? איפה יהיו 3 מיליון פליטים? ואיפה? מי אמר שיבואו? על מה אתה... הרי איזה מין שטויות? הרי ההסכם יקבע שאין חזרה של פליט אחד. אז איזה מין המצאות? והמפלגה שאתה כנראה קשור אליה מהליכוד מחושקת על ידי לובי של מתנחלים שסוחטים את ראש הממשלה שלך ככה וחונקים אותו ולא נותנים לו לזוז מילימטר ושופכים שם כסף על חשבון שכונות המצוקה וערי הפיתוח והפערים החברתיים, ואתם לא מקשיבים ואתם נותנים לאלקינים ולדנונים לשלוט בכם שמזמן שכחתם את תורת ז'בוטינסקי ואת הרצון של מנחם בגין להגיע לשלום עם שכנינו. אוקיי, וזה אנחנו סיימנו. אני לא רוצה שירגיזו אותך. לא מרגיזים, אני רק אומר את האמת. אוקיי, אז בואו אני אספר